שלום לכולם. אני אלכס. ואני עדיין נראה מטומטם. החלטנו להיראות מטומטמים ביחד. וזהו, הלקט ה-24 של פניני חוכמה מפנפיקים. ונתחיל מקרוסאובר מעניין שפורסם ב-15/10/2017. ארוון קילתה את עצמה בייסורים, אך לא איבדה תקווה שלגולס לא ישרוד. היא קיללה את עצמה בזעם על המחשבות האלה, שנאה אותן, אפילו חשבה לסגור את עוזריה בדלת התנור או לגהץ את הידיים שלה. בפרק האחרון ארגון נותן לגרב. ארוון, אלפית חופשייה? אלפים. הם נקראים ככה. אז נעבור ללקט המרכזי שפורסם ב-16/10/2017. ליל כל הקדושים מתקרב אז, תאריך טראומטי עבור הארי וכל העולם הקסום, אז זה היה לקט שהוקדש לוולדמורט. וולדמורט מת בכוחות עצמו בלי לשאול אף אחד. כמה אנוכי מצידו. נכון, לא מתחשב בכלום. ברדיו נגנה להקת אבנסנס, וולדמורט התיישב על עדן החלום. הוא הסתכל על הכוכבים וחשב על כך שכל מאמציו נידונו לנפילה ארוכה וממושכת של חלומותיו לתוך הבאר הקרה והריקה של היומיומיות השחורה. רק דמיינו את וולדמורט עם פוני ורוד. עם שתי קוקיות. ורודות? לא יודעת, לא טיפשים. ראש מחריד, קרח לגמרי, היה עטוף באור כמו ספה יוקרתית. זה וולדי, אני מבינה. מעניין באיזה צבע היה האור. ורוד. ספה יוקרתית ורודה. מקטיפה. אל תשתין עליה. את זוכרת. כן. הוא נשמע כאילו היה תקוע לו קקטוס במעיים. זה גם וולדי. רק מלדמיין את זה. אוקיי, וזה כנראה המשך של זה. וולדמורט התכווץ כמו בננה אפויה. איזה דימוי, בננה אפויה עם קקטוס במעיים. ובלי אף. אתה תהרוג את ג'יימס, אני אטפל בילד, ומלפוי יטיל אימפריו על לילי ויתעתק איתה לאחוזה. שם תבוא כמו אביר על הסוס הלבן, כאילו תציל אותה מלוציוס היום, וזהו, happy end, שפע ברכות ושלום בית שיהיה לכם. זה וולדמורט מגולל את תכניתו לפני סנייפ. איזה נחמד, שטחן. לא רואה שום בעיה עם זה. הרי הוא אף פעם לא קיבל מתנות ליום הולדת או לחג מולד, אמר הארי בעצב ושפשף את הצלקת. סיוט נוסף וכאב הראש שאחריו נתנו כיוון לא צפוי למחשבותיו. אף פעם בחיים. אולי בגלל זה הוא אדון האופל? פוטר התיישב במיטה. היה לו רעיון מבריג. זה אומר ש... לקראת הבוקר כל מסדר אוף החול כבר יהיה בפעולה. אומייגוד. רק דמיינו את וולדמורט חוזר לאחוזת מאלפוי ופתאום מגיחים כל חברי המסדר. עם עוגות, קונפטי ומתנות. וכמובן מורי סרגלו סיוודר. יום יום הולדת. יום יום הולדת. כן. נוגע ללב, נכון? מאוד. לאן שוולדמורט לא הלך, אם מישהו לא דיבר, בכל מקום הוא שמע את הצחוק הזה ועיניים ירוקות. אתם יודעים לשמוע עיניים. קוסם דגול היה וולדמורט. לורד וולדמורט הוא כמו כומר קתולי, החולשה שלו ילד קטן. לבוש שחור, מאמין בתחיית המתים, וואלה. כומר קתולי. וולדמורט חשב על תוכנית חדשה לכיבוש העולם. בשביל זה הוא פתח חשבון בטוויטר. לא! וולדמורט שלא תעז, יא מנוול! אם הוא היה פותח חשבון בזום, היינו עבודים כולנו. עוד מעלילותיו של הפרופסור האהוב עלינו. סנייפ חשב חזק ואמר בקול רם. פוטר, אתה אידיוט עקשן וקקי אגום. אבא שלך היה חזזיר וגם אתה. לך מפה לאלף וולדמורט. עם המחשבות האלה סנייפ טרק את הדלת והתרגז. What? זה כמו הבדיחה הרוסית הזאת.
פו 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 פו, אמר הקברניט ואז התחיל לקלל. אוקיי. וחזזיר. כן. במיטה ממש חזזיר. סנייפ ידע שיהרוג את דמבולדור. מי? דמבולדור. אבל זה לא הפריע לו לקבל ממנו משכורת. איזה מנובל מרקנטילי, אה? חכמן. סנייפ לא יכול היה לאהוב את לילי כי היא מתה, ולכן לעתים קרובות אהב בלילה איילה כסופה. זופיליה, על פני נקרופיליה, אוקיי, כל אחד מהטעם שלו? את יודעת, בקרניים נוח לתפוס ככה. בדיוק! הם נכנסו לצריף וראו שמשהו לא בסדר עם סנייפ. מסביבו היו כמה גלונים של דם. אני לא רואה שום הבדל, אמרה הרמיוני בטון ארסי. היא ניגשה לסנייפ, הניחה את ראשה על כתפו, ותקעה את אפה בברכיו. איך היה בצ'רנוביל, פרופסור? פתאום בעיניו הופיעו שדיים מעוררי תיאבון. בצ'רנוביל הכל יכול לקרות. אוי, יא. זה מרגש. לטבוע במעמקי עיניו. עם השדיים? לצוף על שטח גופו. להשתוקק כשאתה מנסה לרצות. לחלום כשאתה רוצה לשנות את דעתך. לא יאמן. לנוע כמו נחש בריח במטרה לרכוש. לבהות בו כמו בתמונה. לגעת כמו באוויר. ללחוש משהו בעודך קושר את מילותיך בשלשלאות של מחשבותיך, לחגור משאלות ולהתיר את חבלי הפחד. לא הבנתי כלום. אבל ככה כותבים ספרות. כנראה. ונחתום בנימה זואולוגית. הקוקייה התחילה לקוקות. מאיה התחילה לספור קוקים. העיקר שהיא לא התחילה לספור קאקים. אוקיי. עד הלקט הבא תספרו קוקים או משהו.